אני משתפת את המצגת. שנייה. מהמם. הנה. טוב, תגידו לי שאתם רואים טוב. רגע, אני ארצה את זה אחורה. טוב, אז חברים, עסק שלנו במלחמה. זה הנושא שלנו להיום. איך לשמור על הקליניקה בזמן המלחמה כשאין מטופלים או שהם בודדים לגמרי. וכשאנחנו מאבדים גם את היציבות כלכלית, שזה המהות שלנו, כאילו מהות בקטע של להתקיים, כי בכל זאת יש לנו גוף הפיזי שלנו ויש לנו צריכים, וזה פוגע ישירות לשם, למצב על היציבות הכלכלית, במיוחד שאנחנו נטו בעסק, כן? לא יש לנו עוד הכנסות נוספות. יש לי את בעלי שהוא גם אחלה הכנסה, הוא זה שעובד. אבל עדיין זה משפיע גם על כל המשפחה שלנו. טוב, אז בואו נסתכל על עצמנו בקטע בתכלס, המציאות שלנו בזמן המלחמה. בדרך כלל אנשים, כשקורה משהו, הם מפוחדים. זה אוטומטי. הם מפוחדים לצאת מהבית. זה לוקח את המקום הזה שבו אנשים מפחדים ממש לצאת מהבית ונשארים בתוך הבית. ואם יש לכם קליניקות, כאילו אנשים צריכים להגיע אליכם פיזית, אז דבר ראשון מה קורה? הם לא באים אלינו. ביטולים ברגע האחרון, כל השבוע אצלי היה מבוטל. ו... וזה מבאס, ממש מבאס כשמבטלים לנו ברגע האחרון. ירידה חדה במספר המטופלים זה משפיע עלינו גם אחר כך, כי המטופלים שהתחילו תהליך פתאום הם לא חוזרים אלינו, וזה המצב הנתון. חוסר יציבות כלכלית, גם מצד שלנו וגם מצד של אותם אנשים שבדרך כלל באים. כי הם עכשיו אולי בלי עבודה, הם עכשיו תקועים עם הילדים בבית, הם לא יודעים מתי זה ייגמר, וחוסר הוודאות הזה, הדבר האחרון שכאילו חושבים זה באמת להשקיע כסף בטיפול, כן? כאילו זה הזוי להגיד, אבל שורה תחתונה על מה מוצאים כסף? על צרכים בסיסיים. הרבה מטפלים מרגישים אובדן שליטה, כאילו מאבדים שליטה, פתאום החזקנו ופתאום אין במה להחזיק. ומרגישים שהכל נעצר. יש יצירה כזאת של, כמו שארז אמר, כמו דג מלוח, זהו, קפואים. אז מה עושים? מה אנחנו יכולים לעשות כדי שהמצב, בכל זאת, שהקליניקה שלנו תתפקד? דבר ראשון, לא להיכנס לפאניקה. להיות רגועים, כמה שזה הזוי להגיד, גם זה יעבור. בתקופות המשבר, בכל תקופה של משבר, היום זה מלחמה, מחר זה משהו אחר, אה, קורה דבר טבעי אצל האנשים, זה אנשים עוצרים הוצאות, נכון? פתאום אם רציתי לקנות איי רובוט, אני כבר לא אקנה איי רובוט, כי עכשיו אני אחשוב פעמיים, וכך הלאה וכך הלאה. טיפול נתפס לפעמים כלא דחוף, כאילו נחכה לימים טובים ואז נלך לטיפול. חוץ כן, האנשים שהגיעו אולי בזמן המלחמה למשל, זה אנשים שיש להם בעיה הרבה יותר גדולה מאשר המצב בחוץ, אוקיי? דברים עוצמתיים שהם חווים, שהם בחרדות וסטרס והם לא יודעים איך להתמודד עם זה, אז הם כן יבואו. אבל בכללי זה דבר שפחות מועדף על אנשים. וגם החוסר ודאות, נכון שאתם שואלים את עצמכם כל יום כזה, מתי זה נגמר? היום? מחר? מה אומרים בפיקוד העורף? החוסר הוודאות הזה, אנחנו לא יודעים מתי.
ואף אחד לא נותן תשובה. יש רק ניחושים וסתם, זה לא באמת. וזה גורם לנו כאילו לקפוא, כאילו, כי אנחנו קפואים. אז זהו, אז חשוב לזכור, כמו שאתם יודעים, גם זה יעבור ואנשים יחזרו אלינו לקליניקה, ואולי לא בבת אחת, לאט לאט יתחילו לנשום, יתחילו להיות במודעות על עצמם, המצב הכלכלי יחזור על עצמו, ובסופו של דבר זה גם הזדמנות, כאילו, תחשבו על זה שזה, אם אנחנו מטפלים באנשים, זה הזדמנות בשבילנו להביא מטופלים חדשים אלינו לקליניקה, כן? אז אני רואה בזה כביכול יתרון, כמה שזה הזוי להגיד את זה, כיתרון, כי ברגע שיש משהו, מפעיל טריגר ודברים ישנים מתעוררים, ואז אנשים באים, יותר כואב להם. אנשים שבאים לקליניקה זה אנשים שכואב להם, ממש כואב להם. לא כאילו מתישהו אני אלך, זה אנשים שכואב להם עכשיו, אז הם יבואו. אז מה כן לעשות? בכל זאת, אין מטופלים, מה לעשות? מה אנחנו בסופו של דבר, קודם כל אתם יכולים גם לא לעשות כלום, זה גם סוג של בחירה. למשל, אצלי אחותי היא יועצת שיווק שלי, אז היא אומרת לי, כן, תתחילי להכין סרטונים למצב במדינה ומצב מלחמה כדי לתת טיפים. אמרתי לה, תקשיבי, אני לא הולכת עכשיו לעשות שום דבר, כי אני לא במצב שבו אני מצלמת את עצמי, אני כל כך לא במוד, אני לא כל כך במצב רגשי, נכון שאני לא רוצה לעשות את זה, ובחרתי לא לעשות כלום. לא לעשות את כל הדבר הזה, לקפוץ על ההזדמנות וכן לדבר את המצב וזה. לא, אני לא רוצה, לא בא לי. אבל מה כן בכל זאת צריך לעשות? אחת הטעויות הכי גדולות שפתאום מפסיקים לעשות כלום, כאילו ממש כלום, ואני בכל זאת רוצה להגיד לכם, להישאר, להישאר בנוכחות. לפעמים כן לשלוח סטורי, כן לשלוח איזשהו פוסט, אפילו לשתף פוסט של מישהו אחר. כאילו, תבינו, שאנחנו נשאר בתודעה של אנשים שעוקבים אחרינו במדיות חברתיות, אוקיי? בוואטסאפים. תזכורת, טיפ, זה לא חייב להיות למכור את עצמנו, אלא אפילו להיות בתזכורת, הנה אני קיים, הנה אני פה. כי ברגע שזה ייגמר, אנשים, זה יקפוץ להם את הזיכרון הזה, שאתם שמה, אתם נמצאים. אפשר לשתף כלים להרגעה, כל מיני טיפים, רק אם בא לכם, לא חייב. אה, דברים שעוזרים להתמודד עם סטרס, כל מיני כאלה. אה, אנשים צריכים לראות שאתם נמצאים, שאתם קיימים. אה, מה בקשר ללקוחות שהיו אצלנו בקליניקה? אלה שהתחילו תהליך, הם באמצע תהליך, אלה שכבר היו אצלנו והם מכירים אותנו. זה הזמן לחזק קשרים קיימים, לשלוח הודעה אישית. איך אתה במצב שלך היום? מה שלומך? הודעה כזאת היא פשוטה ביותר, שלא מאיימת וזה לא משהו זה נורא נעים לקבל הודעה כזאת, במיוחד של בן אדם שהיה אצלכם בקליניקה. לשאול מה שלומם, להציע למפגש קצר אם בן אדם אומר לכם, וואלה, המצב קשה וטה-טה-טה, אתם יכולים להציע, כן? ארז תמיד מציע, דרך אגב. מי שלא הבין, אני מעריצה של ארז. אוקיי. להזכיר שאתם זמינים, אתם נמצאים שם. ולפעמים הודעה אחת פשוטה יכולה להחזיר בן אדם לקליניקה. טוב, תתאימו את עצמכם למציאות חדשה. גם מתי זה ייגמר? אף אחד לא יודע. אז מה עושים? מתאימים את עצמנו. מפגשים בזום, אופציה. לחלקם זה עובד, לחלקם לא. אבל זה גם אופציה. אפשר להתאים את עצמנו למציאות.
טיפולים קצרים יותר, אם היה לנו טיפולים של שעתיים, כולל זה, אז תציעו 40 דקות כזה ותהיו מאוד ממוקדים. מפגשי חירום, אה, כאילו כזה, תהיו גמישים עם השעות למשל, אם פתאום בן אדם זה, כמובן אם אתם יכולים, אז תהיו גמישים. אה, תהליכים ממוקדים, כאילו פחות תהליכי, אלא ממש ממוקד, בן אדם שיש לו עכשיו חרדה וסטרס, כי הוא חווה איזה משהו, אז יותר להיות ממוקדים. היכולת שלנו בכלל בכל מצב שבו אנחנו מצב בחוץ משתנה ואם אנחנו לא יודעים להתאים את עצמנו אז אנחנו בבעיה כי העולם תמיד מביא איתו משהו, קורים כל מיני דברים ואנחנו חייבים להביא את עצמנו למצב של גמישות והתאמה, אם זה שינוי כלים אולי שינוי גישה, אה, כי זה הפואנטה של לשמור על העסק. אם אני עד עכשיו עשיתי מסאז'ים ועשיתי נעים לכולם, סתם אני זורקת, וזה היה פאן וכיף, בגלל מצב סטרס, אז אני אגיד וואלה, אני יותר משחררת חרדות וסטרס בזה שאני לוחצת על נקודות מסוימות בגוף, וזה מיד משפיע על המצב הרגשי. סתם אני אומרת, כן? כי אני לא מסאג'יסטית. להתאים את עצמנו למצב הנוכחי, וזה בסדר לקחת כלים אחרים שאולי אף פעם לא השתמשנו, אבל ידענו אותם, אבל הם יותר מתאימים לנו, אם זה דמיון מודרך ב-NLP, אם זה מסמירים, אם זה נשימות, זה כלים שאולי חדשים לכם, אבל אפשר לקחת אותם ולהשתמש בהם כדי להתאים את המצב של האנשים במצב של חרדה. ואנשים שבחרדה יותר נכון לעבוד איתם פיזית ופחות דיבורים. כי יש דופק עולה ובן אדם עם הרבה מחשבות, אז זה יותר עבודה עם מגע, משהו פיזי, נשימות וכו' תנועה. הלאה. להפוך את התקופה להזדמנות, רק למי שיש מוטיבציה חברים. אני הורדתי הילוך לגמרי, אני חייבת להגיד, הורדתי את ההילוך, אבל יש כאלה שאין להם ילדים בבית וכיף להם ויש להם הרבה זמן פנוי. לפתח תוכנית חדשה של טיפול, לכתוב תוכן מקצועי, ממש ליצור ספרייה של תוכן מקצועי, לצלם סרטונים, מי שבא לו ככה פתאום להצטלם ושיש ספרייה זה הזדמנות, להכין סדנאות עתידיות, כל מיני תכנים שאפשר ליצור ושזה יהיה בכוונת כדי אחר כך לשווק ואז ליצור סדנאות חדשות. אם אנחנו ננצל את ההזדמנות הזאת, אז בעצם אנחנו, ברגע שיחזור להיות תנועה, יהיה לנו הכל מוכן. מכירים את זה שפתאום, הנה פתאום יש תנועה, הופה, יש לי כבר, יש לי כבר, יש לי כבר, יש לי כבר, והרבה יותר קל מאשר בו זמנית, גם לטפל באנשים, גם לצלם סרטון, גם לחשוב על טקסטים שאני רוצה לפרסם פוסט, כי בכל זאת אנחנו one man show ואנחנו הכל בעסק, כן? אנחנו עוד לא חברה שיש לנו הרבה עובדים ואפשר לחלק הוראות. כמובן לא לשכוח על עצמנו, על האנרגיה שלנו כמטפלים. גם אנחנו צריכים לנשום וגם אנחנו צריכים להניע את עצמנו, גם אנחנו צריכים מנוחה, גבולות בעבודה, לא להעמיס על עצמנו גם בקטע הזה. אני הורדתי מעצמי לגמרי, אני חושבת שלא פתחתי מחשב שבוע, חוץ מלחבר ילדים לזום, זה היה כזה. תמיד אני בוואטסאפ, תמיד אני בהודעות של סטורי כזה, זה אצלי זה כבר רץ, אבל הורדתי לגמרי את עצמי מהעבודה כי אין לי חשק כזה, זה האמת שלי, אבל תדעו שגם בזה יש עניין, שגם לא יותר מדי להעמיס על עצמי, מותר להוריד הילוך. אה, למה דווקא עכשיו אנשים צריכים אותנו? דווקא בזמן המלחמה. קודם כל, כמו שאתם יודעים, זה לקוחות שלנו. החרדה עולה.
ואנחנו מטפלים באנשים שיש להם איזושהי משהו כואב להם. טראומות מופעלות, טריגרים מופעלים הישנים על ידי טריגר הזה של המלחמה. אנשים מחפשים תמיכה, כי יש צורך, כי זה מאוד עוזר, זה כזה אוויר לנשימה. אה, מטפלים הם משאב חשוב לחברה. דמיינו עולם ללא מטפלים. או... כן, אני חושבת שאנחנו כוח אדיר למצב הזה שקורה משהו בעולם. לסיכום, גם אם ברגע שאין הרבה לקוחות, קליניקה לא נסגרת, זה הזמן לשמור על נוכחות, לחזק קשרים, לפתח את העסק, ומי שמחזיק מעמד בתקופה הזאת יוצא ממנה חזק יותר, חברים. כן? אז רגע שנייה. הנה. הופה, זהו. טוב חברים, אז זה ההרצאה שלי, קצרה, הכנתי אותה ביום אחד כזה, עם JGPT, וקצת תוכן ממני. וזהו, אתם יכולים לשתף מה לדעתכם, אתם ממליצים בנוסף למה שאני אמרתי. קודם כל תודה, היה אחלה. לגבי הנושא של בעצם של זמן בעצם לפתח את הקליניקה ולעשות דברים, אז כן, צריך מוטיבציה לזה. ולא תמיד יש לנו, במיוחד לא שאנחנו כבר פעם חמישית, שישית שאנחנו מתרסקים בשנתיים האחרונות, אז קשה לגייס את המוטיבציה שוב ושוב ושוב. כן, כמו שאומרים, כשהחיים נותנים לך לימונדה, לימונים תעשה מהם לימונדה. אז יש את רון וייד שאמר שהחיים נותנים לך לימונדה, לימונים תעשה מלימונדה, תמצא מישהו שיש לו וודקה ותעשו מסיבה. אז צריך למצוא את הפאן בכל מקום ולמצוא את האדג' מה שנקרא, את המקום איך אנחנו מרימים את זה. אולי ביחד נמצא איזה פטנט, איזה משהו שאנחנו נעשה. אני כרגע המוח שלי ריק, אני בעיקר חושב מתי אני משלים שעות שינה עם כל מה שקורה פה. אבל כן, היה אחלה, תודה דינה. קודם כל תודה רבה דינה, היה מאוד חשוב. אני בכל אופן, בגלל שגם לי אין כל כך מוטיבציה, אני פשוט מבקשת עזרה. גם אני מבקשת עזרה, וגם אני התלהבתי מהנושא הזה שנדמה לי שאורית פרסמה, וובינר של מעוף, ואני נרשמתי כמעט לכולם. למה? כי זה יוציא אותי מהמיטה, כי עד עכשיו אני במיטה, לא בא לי לקום בכלל. אז ותבדקו, יש שם ממש קורסים מאוד חשובים. בעצם זה שאנחנו שומעים והם מלמדים אותנו כל מיני דברים, כי זה הכל בחינם עכשיו, הם עושים את זה לעסקים הקטנים, אני חושבת שזה מאוד ידחוף אותי, זאת אומרת לעשות משהו, כי אני אשמע, אני אלמד, אני ממש רשמתי את עצמי, גם רשמתי מחר, למרות שמחר אני כבר נוסעת לערבה, אבל אולי בבוקר אני כן אעשה, אני לא יודעת, אבל יתר הימים ממש נרשמתי, ויש ממש קורסים, כאילו וובינרים מאוד מעניינים וחידושים, והכל בשביל שאנחנו נוכל להתקדם. אז זה מבחינתי. מה שלי יש בעיה, ואני שמחה שדיברתי עם האישה אתמול, אבל יש לי את המקום הזה של השיחת מכירה, שהייתה שיחה כזאת מקסימה, ופתאום שמתי לב שאפילו לא דיברנו על מחיר, ואז הוספתי לה את המחיר, וגם
יש מישהי שהסבירה לי שהמחיר שלי הוא יחסית נמוך לכל מה שאני נותנת. אז מהבחינה הזאת באמת, אז כאילו אני רוצה לדעת כאילו איך לעשות את שיחת מכירה, לא משנה שזה כמו שיחת ייעוץ בעצם, אצלי זה ממש שיחת ייעוץ. אני עדיין לא טובה בזה, כאילו יש את הפחד הזה של האנשים יתקשרו ואני עוד פעם אעשה את הטעויות האלה, אבל אתמול אני שמחה שכן דיברתי איתה, אפילו להתאמן עליה אם זה לא יהיה, כי האמת היא שלא חשבתי שיצא מזה משהו הרבה בגלל שהיא אמרה רעננה, אבל דיברנו על זה שיכול להיות שהיא תיסע ואז אולי אני אסע איתה, כאילו במכונית, זה אחרת עם אוטובוס או מכונית. אז זה בעיקר הקטע שלי, זה באמת הנושא של השיחות של אנשים שפונים אליי, ושאני אעשה את זה בצורה כזאת שלא ימשוך, כי אני מאוד אוהבת לייעץ ואני מאוד טובה בזה בנושא הזה, ואיפשהו אני מאבדת כזה את כמו ששכחתי את המחיר ממש, זה היה מצחיק, היא גם לא שאלה. אז זהו, זה מה שאני יכולה להגיד, זה קטע של כאילו לא לוותר לעצמנו, אפילו לבקש ממישהו עזרה. אני חושבת שזה מאוד חשוב, בשביל זה אנחנו כולנו פה, והסנגה שלי, ואני פשוט פעם מבקשת, ובאים ואומרים, אנחנו נעשה פעם בשבוע, אנחנו נעשה כך שיחה ונעשה זה, וזה מאוד מאוד, מאוד מחזק, שאתה לא לבד עם כל הזה. טוב, אז קודם כל תודה דינה על המצגת, הייתה מאוד ממוקדת ומכילה את כל מה שבאמת אפשר לדבר עליו כרגע. רק הערה לנורית, כאילו מה שאת יכולה לעשות, עוד פעם זה הצעה, תראי אם זה מסתדר לך, פשוט לרשום תסריט של שיחה, זאת אומרת פשוט תרשמי את זה לעצמך, את הנקודות, ותוך כדי זה שאת מדברת, עוד פעם יכול להיות שבהתחלה זה יישמע כמו איזה טקסט שאת קוראת, וזה גם בסדר. אבל לפחות הנקודות יהיו מולך בזמן שיחה, ואז עד שזה ייכנס כבר לתודעה וזה כבר יבוא באופן ספונטני. אבל לפחות בשלב הראשון, לראות איזה נקודות, זאת אומרת, סתם דוגמה, אני זורק דברים שמעולם אחר. נקודה ראשונה את מספרת על עצמך, נקודה שנייה את מספרת מה את יכולה לתת, נקודה שלישית את אומרת סתם, כמה טיפולים צריך, נקודה רביעית, מה התעריף, מה שאת גובה, ועל זה הדרך. ואז כאילו זה יותר ימקד אותך בשיחה, כי אני מתאר לעצמי שבגלל שכל אחד שיש לו הרבה מידע, אז הוא רוצה לשפוך את המידע, ולפעמים אנחנו מפספסים את הדברים, את המחירה מה שנקרא. ברוב שאנחנו מספרים על הנושא הזה, שכאילו על עולם הטיפול, או מה שאנחנו מתעסקים איתו. אז באמת כאילו להכין אפילו איזשהו דף מסוים, עמוד אחד, תדגישי לעצמך כאילו. האמת היא שיש לי, אבל יש לי כמה עמודים, ואני באמת מתכננת לשבת, ופשוט, זה גם זה ה-AI עזר לי, אז כאילו ביחד כזה ליצור משהו. תעשי את זה בעמוד אחד, כאילו בשבילו שלא תתפזרי כאילו יותר מדי זה, עוד פעם, בסופו של דבר שיחה לא צריכה להיות משהו ארוך מדי, כן? אני חושב שבזמנו דיברנו כאילו, לא יודע, תזכירו לי, אמרנו על משהו כמו 20 דקות גג, שזה המון, כאילו זה גם המון, אבל, ואז את מסתכלת על הדף, את מעבירה, עוד פעם, יכול להיות שזה יתפתח לשאלות כאלה ואחרות, שהלקוח ישאל אותך, וזה בסדר, אבל לפחות את תהי כאילו שלמה, שמה שאת רצית להעביר העברת, מבינה? וזה, ולא כאילו אחרי זה, וואי, שכחתי את זה. זהו. אני גם יותר הקשבתי לה, מאשר אני דיברתי. בסדר, להקשיב זה בסדר, אבל בסופו של דבר את צריכה למכור את הטיפול שלך, ואת צריכה כאילו, יש דברים חשובים את יודעת, את יכולה להקשיב לה גם שעתיים, אבל אם בסוף, זה לא מה שאת מוכרת, את לא מוכרת שעות הקשבה, כן? בסוף רוצה למכור את הטיפול, אז זה צריך תמיד לשים, עוד פעם, מה שאני אומר לך, אני אומר את זה גם לעצמי, גם אני מוצא את עצמי הרבה פעמים מתפזר, אבל צריך תמיד לחזור לאמצע, כאילו, וכשיש איזה דף ככה ממוקד, שאחרי זה מעבירים אותו לתודעה הממוקדת, אז זה יותר קל.
מדהים. כן, אנחנו דיברנו על שאלות ששואלים, וזה נקודות שהן ככה, יותר חשוב בעת שיחת המכירה לשאול שאלות, כדי שבן אדם יהיה מחובר לכאב שלו, ואז לתת את המענה לכאב שלו, ואז קריאה לפעולה. זה הקונספט. זה לא שיחת חברים, וזה לא להקשיב, אנחנו לא מוכרים את הזמן שלנו והכל. כן, כן. את נתת לנו, כי יש לי כן, שאלות. מעולה. אז להתמקד לזה, זה אצלי גם ככה, כאילו. איפה זה? הנה, אצלי זה נראה ככה, זה השאלות, אם אני, זה, רגע שנייה, אם זה באמת מכירה. היום אני הגעתי למצב שאני כבר לא מוכרת בטלפון בכלל, אני יצרתי טקסטים בהודעת וואטסאפ. וואי, זה מדהים, קופי פייסט, קופי פייסט, כאילו כמו AI, אבל זה אני, כן, לא, עוד לא הגעתי למצב שהוואטסאפ כותב במקומי, וזהו, וישר אני שולחת לינק להרשמה, בן אדם נרשם, זהו, קל, אנשים רוצים עכשיו, מהר, וזהו, זה גם מסנן הרבה אנשים. אבל לא במקרה שלך, מקרה שלך הוא אישי, זה כן דורש שיחה, זה כן דורש היכרות, כי זה זמן ממושך וזה מאוד אישי ורגשי, הנושא הזה, אז אצלך זה כן שיחת טלפון. טוב חברים, אני מאוד נהניתי מהזום הזה, אני חייבת להגיד, זה החזיר אותי רגע שנייה חזרתי להיות בעסק, כזה רגע, עסק עובד, הופה, כי אני מדברת וזה יוצר לי הרגשה נעימה, כאילו חזרתי לעצמי, לפי פיקוד העורף זה לא, אבל אני אחכה בסבלנות, אבל היה נורא נעים לי לפגוש אתכם. להרגיש שאני לא לבד, וכאילו אתם משתפים את הדברים שכואב לכם, אני נתתי לכם את המבט שלי ואתם הקשבתם, וזה עשה לי הרגשה טובה. אז אני רוצה להודות לכם שבכל זאת השתתפתם, ואנחנו ניפגש שבוע הבא. אמן שזה יהיה כבר אחרי המלחמה, נקווה. אם לא, נמשיך לקוות, אנחנו שם נישאר. אורן, עד שאתה לא תתחיל לפתוח את העסק, המלחמה הזאת לא תיגמר. תקשיב טוב, די, די. אבל אני אעדכן את תתחיל, דובר צה"ל, בסדר. תתחיל כבר לזה, ממש, להתעסק רק בעסק, להפסיק לחפש עבודה, די. טוב, בסדר חברים, יאללה. ויאללה, תודה, לילה לילה טוב, טוב, לילה לילה טוב. שקט. טוב, תודה אמן, רבה. אמן. להתראות.